ובאותו עניין כמעט רעיון יוצא דופן עם המבוקש מספר אחת של טורקיה, מנהיג ה-PKK, זה ארגון הגרילה הקורדי בגבול עיראק. איתי אנגל, אלעמי, שליח עובדה, אתה נסעת עד לשם כדי לפגוש את האיש הזה שקצת לא מבין למה אנחנו נעזרים להילחם בו. כן, זה חומר למחשבה, דני, מי החברים שלנו ומי האויבים שלנו, וכשהמזרח התיכון משתנה אז גם ההגדרות הישנות עומדות מחדש למבחן. תראה, אני כישראלי שמגיע לשם, לגבול עיראק, ל-PKK, אני לכאורה שטן, כי ישראל הרי מסייעת לטורקיה במלחמה שלה נגד הקורדים, נגד המחתרת הקורדית. אבל אנחנו מגיעים לשם, לגבול מאוד מדמם של איראנים, קורדים וטורקים נלחמים אחד בשני, ואנחנו פוגשים אותו במקום המסתור שלו, ביערות שבתוך ההרים המאוד מאוד אדירים האלה, והוא, מורת קראילן, מנהיג ה-PKK, המבוקש מספר אחד בטורקיה, מעביר בפירוש מסר לישראלים. You are now the most wanted man in Turkey. No. Aren't you afraid? No. 5 שעות הובילו אותנו עד שהגענו אליו. בהתחלה עוד רואים כפרים קורדים, בעיקר כפרים שהם מופצצים מהאוויר. מי שמפציצה כאן היא בעיקר טורקיה, שנסתייעת לצורך כך בטכנולוגיה, נשק והכוונה ישראלית. האויב מספר אחד שלה היא הגרילה שפועלת כאן בגבול טורקיה-עיראק, ה-PKK. והמפקד שלה, מורת קראילן, בפעם הראשונה מדבר אלינו. امنال دج علاقه دولتانم کی ترکیه را علاقه چکه نل دجن لفقط علاقه اسرائیل و ترکیه دا به تایبت سر تکنیکی شر هنه که ما تنگاف دکه مثلا ترکی تکنولوژی هانه هری زیدل دجی گریلا بیب کارهانین جی اسرائیل دگره. משהו על האזור שעליו אנו מדברים. כ-40 מיליון קורדים חיים במזרח התיכון, רובם בטורקיה, היתר באיראן, עיראק וסוריה. כל אחת מהמדינות שבהם חיים קורדים דואגת לדכא את השאיפות שלהם, והמחתרת הקורדית מצידה היא פועלת גם בתוך שטחי טורקיה ואיראן. מה שמעלה שאלות, מי כאן בדיוק החבר שלנו ומי האויב? دولت ترکی و حکومت AKP مثلا پشتوانی حماس که و گلک هولدانی خواه اصلا دجی اسرائیل جی و هیرو مثلا ترکی ایران و سوریل سرما دجمه اتفاق کری اما لحالی دیجی اسرائیل چکه نو تو نکرنی گریلا دده ترکی دخالو یا خالو یا خالو چبل چدله. חבורת הלוחמות האלה צילמנו 3 קילומטרים מגבול איראן. בגרילה של ה-PKK השוויון בין גברים ונשים הוא מוחלט. לא פעם נשים הן המפקדות על גברים במשימות תקיפה ולחימה, וכשהן שומעות שאנחנו מישראל הן שואלות כמו כולם כאן, למה בעצם? هم دبین که اسرائیل اوجی ده هرم دا بتنیه دهندر دیرو که دا لگل اسرائیل جی گلک کرکرن را رومایه ایشک شاندیه و ده هرم دا گل کرد جیته فل خانده دوه که اسرائیل جبو تکوشین آزادی و کرد تصویه به هولدان نده. כן, מרתק. איתי, תודה רבה לך, ונאמר שהכתבה תשודר כחלק מפרויקט מיוחד בעונה הקרובה של עובדה.